שלום, לי קוראים אודליה צפה, ובאתי לעזור לאמא לחשוף את הפיות. עכשיו אני אביא לאמא את השמפו. אני אביא לאמא את המרקע. פיימית? היי, עכשיו אמא רק תשים בקצוות שלה. עכשיו אני אביא לאמא את המשחק, תראו את זה. עכשיו היא תחפוף את זה על המגבת והיא מוציא את המים וגם ככה זה מצחיק מאוד. זה כמו נחש ענקי. ראית? עכשיו היא תשים את זה על הבובה. לא לשכוח לשים סיכות בסדדים, פה ופה, כאלה. תראו, מקרוב, רק שתראו. בוא נבוא שוב.